י"א סיוון תשפ"ו. הנושא: רחפני הנפץ, התרופה לכוחי ועוצם ידי, או על 3 סוגי צרעות. הטובים לטייס, חיל האוויר החזק ביותר במזרח התיכון, סמל הכוחי ועוצם ידי. אבל מה נעשה? הכוחי ועוצם ידי הוא הסכנה הגדולה ביותר לעם ישראל, כפי שאומרת לנו התורה הקדושה בספר דברים פרק ח'. הישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך לבלתי שמור מצוותיו ומשפטיו וחוקותיו אשר אנוכי מצווך היום. פן תאכל ושבעת ובתים טובים תבנה וישבת ובקרך וצונך ירביון וכסף וזהב ירבה לך וכל אשר לך ירבה. תצליח מאוד. ואז מה יקרה? ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך מוציאך מארץ מצרים מבית עבדים וכו' וכו'. תשכח את הכל. ואמרת בלבביך כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. וזכרת את השם אלוקיך כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל, למען הקים את בריתו אשר נשבע לאבותיך ביום הזה. התורה מזהירה אותנו לא לשכוח את כל מה שעשה לנו הקדוש ברוך הוא, ואז כשפתאום נצליח והכל יהיה בסדר, נשכח את הקדוש ברוך הוא. כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. לא, תזכור שהשם הוא הנותן לך את הכוחות. זה הסכנה הגדולה. אז חיל האוויר החזק ביותר, אולי ההשקפה הזאת זה סכנה. ועוד נקודה, האם זה באמת חיל האוויר חזק ביותר? אולי נזכר ב7 באוקטובר, 8 שעות שבהם חיל האוויר, לא רק חיל האוויר, נעלם דום. מסוק בודד היה יכול להדוף נחיל של לוחמי נוח'בה עם כפכפים על חמורים, טנדרים, זעקו להם מלמטה, תראו בהם. הם ענו, אנחנו לא רואים, לא מבחינים, אין הוראה של פתיחת באש. אחר כך התברר שהכל היה שקר. מסוק בודד היה יכול להציל. הם לא פעלו. הם היו תחת פקודותיו של מישהו מלמעלה, אולי סדר עולמי חדש, אולי בונים חופשיים, אילומינטי, כל החבר'ה האלה שקשורים לקרן וקסנר, מכון מנדל, כל אותם בורות נשברים שהקצינים הבכירים שלנו והפוליטיקאים הבכירים יונקים מהם את ערכיהם, ואלו התוצאות. זה נקודה אחת שחיל האוויר לא כזה מוצלח. כשמישהו רוצה שהוא יעבוד נגד עם ישראל, אז הוא עובד נגד עם ישראל. ועכשיו הגיעו רחפני הנפץ, הם עושים צחוק מחיל האוויר הטוב ביותר במזרח התיכון. הם אפילו לא חלמו על זה, אין להם שום פתרונות. אמנם ראש ממשלת כוחי ועוצם ידי אומר שאנחנו נהיה הראשונים שנמצא לזה פתרון וכל וכל, אנחנו, כוחי ועוצם ידי. גם אם תמצאו פתרון, הקדוש ברוך הוא ימצא פתרון אחר, לעשות צחוק, להראות שהכל כוחי וידי. כוחי ועוצם ידי לא שווה כלום. מוציאים מיליארדים על טנקים, זה טוב אולי ללוחמה נגד טנקים, אבל לא ללוחמי גרילה עם RPG. מוציאים מיליארדים על מטוסים, אבל זה לא טוב נגד רחפני נפץ. וגם מה שעשיתם באיראן, מי יודע, אני לא מומחה גדול לזה, אבל יש הרבה אומרים שכל ההצלחה הגדולה של חיל האוויר באיראן, זה לא בדיוק מה שמספרים לנו, לא התקשורת, לא דובר צה"ל,
הם לא תמיד אומרים את האמת, את כל האמת ורק את האמת. ובכלל, כל הנושא של משחקי הכוחות שהיו בין איראן, טראמפ, נתניהו, סין, רוסיה, מדינות המפרץ, זה לא תמיד חייב להיות מה שמציגים לנו. כמו שבשביעי באוקטובר, זה לא היה בדיוק מה שמציגים לנו, הציגו לנו את זה בתור איזה מחדל נקודתי במקום בגידה מג'ורית. נלך אולי כ3,000 שנה אחורה, קצת יותר. עם ישראל מגיע לכבוש את ארץ ישראל סוף סוף אחרי 40 שנה במדבר. עם ישראל מפחד. אז מה קורה? אומר להם הקדוש ברוך הוא, כי תאמר בלבבך, רבים הגויים האלה ממני, איכה אוכל להורישם, לא תירא מהם, זכור תזכור את אשר עשה השם באלוקיך לפרעה ולכל מצרים, המסות הגדולות אשר הוא עיניך ואותות והמופתים והיד החזקה והזרוע הנטויה אשר הוציאך השם אלוקיך, כן יעשה השם אלוקיך לכל העמים אשר אתה ירא מפניהם. מה אתם דואגים? אני השם עושה הכל בשבילכם. וגם את הצירעה ישלח השם אלוקיך בם עד עבוד הנשארים והנסתרים מפניך. לקדוש ברוך הוא יש חיל אוויר משלו, את הצירעה. כותב רש"י, הצירעה מין שרץ העוף שהייתה זורקת בהם מרה ומסרסתן, מלשון סירוס, ומשמעה את עיניהם בכל מקום שהם נסתרים שם. כולל הבונקרים, כולל הכל. עם ישראל כבש את ארץ ישראל, ארץ שהיו בה 31 מלכים אדירים, מכוח האמונה בקדוש ברוך הוא. לא היה שם, לא בסיס חצרים, לא תל נוף, לא רמת דוד, וגם לא מטוסים. הצירעה הספיקה. היום הכל התהפך. הכל לא אמונה בקדוש ברוך הוא, אלא כוחי ועוצם ידי. אז הקדוש ברוך הוא הפעם את הצרעות שולח בידי האויב, בידי החיזבאללה. אלו רחפני הנפץ. אבל זה לטובתנו, כדי שנבין שלא הכל הולך על כוחי ועוצם ידי. הרמטכ"ל רוצה לשטח בתים בביירות, יש אומרים מספיק רק ברובע הדחיה, יש רוצים בצור, לא בטוח שאנקל סם יהיה כל כך מרוצה מזה. אבל לי נראה שצריך לדאוג דווקא באותה ארץ שבה שהיא הכי רגישה לכוחי ועוצם ידי, שהיא הכי רגישה לשקר. בארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה תמיד, עיני השם אלוקיך בה מראשית השנה ועד אחרית השנה. שם אנחנו צריכים לטפל בכוחי ועוצם ידי ובשקר. הייתי ממליץ דווקא לשטח את לשכת הרמטכ"ל, את לשכת ראש הממשלה, את לשכת היועצת המשפטית, את בניין הבג"ץ, וכדי לפתור את בעיית הכוחי ועוצם ידי היה עדיף, אולי שהחיזבאללה יעשה את זה, אז אולי נבין את זה יותר טוב. נכון, שיש כאלה שלא יעזר להם שום דבר, כמו שכתוב בכללה, בויקרא, פרשת בחוקותיי, ונתתי את פגריכם על פגרי גילוליכם, וגאלה נפשי אתכם. רש"י אומר, תפוחי רעב היו, ומוציאים יראתם מחיקם, ומנשקים אותה, וקרסו נבקעת, ונופל למות, ונופל עליה. אולי נקריא את הגמרא במסכת סנהדרין, דף ס"ג. אמרו, אליהו הצדיק, כנראה אליהו הנביא, היה מחזר על תפוחי רעב שבירושלים,
פעם אחת מצא תינוק שהיה תפוח ומוטל באשפה, אמר לו מאיזה משפחה אתה? אמר לו ממשפחה פלונית אני. אמר לו כלום נשתייר מאותה משפחה? אמר לו לאו חוץ ממני. אמר לו אם אני מלמדך דבר שאתה חי בו, אתה למד? אמר לו הן. אמר לו אמור בכל יום שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אמר לו הס תשתוק, שלא להזכיר בשם השם, שלא לימדו אביו ואמו. מיד הוציא יראתו מחיקו ומחבקה ומנשקה עד שנבקעה קרסו ונפלה יראתו לארץ ונפל עליה לקיים מה שנאמר ויקרא כ"ו ונתתי פגריכם על פגרי גילוליכם. יש כאלה שגם כך, גם כשרואים שהכל נגמר, שיש רק דרך אחת, לומר שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, זה לא יעזור, הם ידבקו בגילוליהם. חוששני, אני מקווה שאני טועה, שהרמטכ"ל, נתניהו, כמה פוליטיקאים כגון ליברמן, לפיד, ועוד ועוד ועוד, שייכים למחלקה הזאת. אבל בעזרת השם, כשנבין סוף סוף שהבעיה שלנו זה כוחי ועוצם ידי, אז אולי העם היושב בציון יתעשת ויבין שאין לו אלא ללכת בדרכה של אמת. ועוד הערה קטנה, בזמנו היו מדברים במטכ"ל, בבדיחותא או לא בבדיחותא, למה הולכים שם בנעליים גבוהות? כי יש שם נחשים. היו כל מיני סיפורים, איך זה מנסה ללכלך את זה, והפוך. אז נראה לי שהיום זה לא כאן של נחשים, אלא כאן של צרעות. ובברכה, וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיים, כל טוב, ברכה והצלחה.